קיבלתי סבא חדש. לקופסה של המפעל הפיס ותגיד לאבא ואמא שינהלו שם ויבואו פה מהר. ואני אומרת לך טוביה שזאת טעות. ניקב רוגל שתפסיק את ההי למושיגו והער בחמש נרד ונחל מוטוריזו. הבאנו לכם את הסבא במזל טוב. אנשל וסרמן שחרזדה, הסופר המפורסם. שכך יהיה לי טוב. זה האנשל, האח הצעיר של אמא. אמא, לסבא יש מספר, כמו על היד של אבא ושל בלה. אי אפשר להחזיק אותו בלי סוף, בבית כמו משהו אירוח בבת ים. מומי, תתחיל לשאול שאלות, אל תספר לו, אל תספר לו. נגל. שלאים לא מרוצה ממה שהולך כאן. פשקרים, אל תקני! הערב בחמש נרד ונחל מוטוריזו. תכירו, אדון אנשל וסרמן שחרזדה, הסופר המפורסם. אני מברך אותך, קורא נאמן שלי. הננה עזבנו בגיליון האחרון בעתירת נשימתנו את חבורת ילדי הלב כשיצאה למסע המסוכן על כנפי מכונת קפיצת הדרך והזמן שהייתה מתוחבלת בכל בלעות הטכניק והזרם האלקטריק. המכונה המופלאה חלפה על פני קופה שלנו. תדרוס אותו, תדרוס אותו, אוטומוביל חס וחלילה! מומיק הנכד שלך, ואני בלה, השכנה שלך. הרנייגל. הרנייגל, הרנייגל, אתה רוצה לטקס? אני אביא לך לטקס. חיות נאציות. בלה, את ראית את החיות האלה? החיה הנאצית יכולה לצאת מכל חיה. בעצם, אם רק יתנו לה את הטיפול המתאים, ואת האוכל המתאים. רץ, ליס, רץ. טוביה, טוביה, טוביה מתחננת, אל תצעף. שם נגמר, אין יותר שם. כך, רק שתי מים. אל תפחד, אל תפחד לשום דבר. אני איתך, אנחנו בירושלים. אני מגדל את החיה הנאצית. בלה אמרה שהם הרגישו את היהודים לפי הריח. תדבר יידיש, אני יודע שאתה יכול. הרנייגל! בבקשה! בלעדיך שזה לא יצליח לי! הרנייגל! אתה חייב לדבר! הרנייגל! פעם הרביעית שאני לא מצליח למות. אז למה שהר קומנדנט לא ינסה שוב? אנשל וסרמן, שחרזה אדם. אני אפילו גזרתי את הסיפורים שלך מהעיתונים לילדים ושמרתי אותם. אני הייתי קורא את הסיפורים שלך כל שבוע. אני זוכר את הכל. כמה שנים עברו? 20-25? אני אהיה מוכן, וסרמן, שבכל ערב אחרי שתספר לי את המשך הסיפור, לנסות להרוג אותך פעם אחת. זה יהיה הפרס שלך, מבין? כמו שחזדה, אבל הפוך. אני אראה בך בכל ערב. קבענו? נפרדנו מחבורת ילדי הלב במעבר המסוכן בין ההרים. למחרת בבוקר הם היו אמורים לצאת להילחם נגד הטורקים של טורקסטן. תשתוק, תשתוק כבר. אני לא יכול לשמוע את הסיפורים המטומטמים שלך. למה אתה מספר אותם? מי צריך אותם? ואתם כולכם, תסתלקו מכאן. קיוויתי שתעזרו לי, אבל אתם לא יכולים לעשות כלום. יש לי בחילה מכם.
אתם נהנים מזה שפוגעים בכם וצוחקים עליכם. ומה אתם? רק ישבתם ובכיתם. התפללתם והתווכחתם. ובינתיים הרגו אתכם. אני שונא אתכם. אני שונא אתכם! החיה הנאצית יכולה לצאת מכל חיה. אם רק יתנו לה את הטיפול המתאים ואת האוכל המתאים. אנחנו נפוצץ את כל גרמניה ואת הארץ שם. אנחנו נחלט את כל השישה מיליון. אנחנו נטוס מעל העולם שקרם. במטוסים.